הפרסומים על הפצצת הכור הסורי זכו לסיקור נרחב בתקשורת העולמית, אבל סוריה ואיראן עדיין שותקות. ארצות הברית הייתה שותפה למידע שהגיע לישראל על הכור ועודכנה על הכוונה לבצע את התקיפה. טל היינריך מארצות הברית, את עם התגובות משם. ערב טוב ליטל, גם כאן בארצות הברית כל רשתות החדשות הגדולות מפרסמות את סרטון התקיפה בסוריה שישראל פרסמה, ושגריר ישראל באום דני דנון הוציא הודעה מטעמו בנושא, ובה הוא אמר לקהילה הבינלאומית, תדעו שישראל תמיד תפעל להגן על עצמה ועל אזרחיה. ואתם יודעים, כמו בכל תקרית בין ישראל ומדינות אויב במזרח התיכון, יש גם צד אמריקאי ואי אפשר להתעלם ממנו. לפי הפרסומים, אולמרט כאמור ידע את ממשל בוש הבן בנוגע לממצאים המודיעינים שיש לישראל על הכור בסוריה, ואז ממשל בוש התלבט בין כמה גישות שונות כיצד יש לפעול בעקבות המידע שהציגה ישראל. דיק צ'ייני, סגן הנשיא, היה בעד שארצות הברית תתקוף בעצמה את הכור בסוריה, וקונדוליסה רייס, מזכירת המדינה, דווקא חשבה שיש לפעול בדרכים דיפלומטיות ולהפעיל לחץ דיפלומטי על ממשל אסד. יועצים אחרים של הנשיא בוש טענו שארצות הברית לא צריכה להתערב ישירות, אלא להניח לישראל לפעול במידה והיא רוצה לעשות כך, וזה מה שבסופו של דבר כאמור קרה, האמריקאים גם לא פנו בערוצים דיפלומטיים כדי לא לחסל את היתרון שהיה לישראל, שהסורים למעשה לא ידעו שאנחנו יודעים. אבל אז נשאלת השאלה, אם הבנו איך בישראל המבצע הזה נשמר בסודיות במשך שנים, איך זה לא דלף כאן בארצות הברית? כי הרי לא מעט אנשים כאמור ידעו שישראל עומדת מאחורי התקיפה. אז זה לא ממש מדויק, כי הייתה כן דליפה כאן בארצות הברית, אם להיות יותר ספציפיים. קונדוליסה רייס, מזכירת המדינה בזמן ממשל בוש, היא לפי אחד המסמכים בוויקיליקס צוצתה שם שהיא אמרה ישראל פעלה בעצמה, קיבלה את ההחלטה בעצמה ללא הסכמתנו לתקוף בסוריה, אבל אנחנו מבינים את ההחלטה. כן טל, וכשאנחנו מתוודעים יותר ויותר היום לפרטים הקטנים מאחורי המבצע הזה והאופן שבו ארצות הברית התנהלה מאחורי הקלעים, קשה שלא לחשוב על עסקת הגרעין עם איראן. בהחלט, בדיוק כשממש עכשיו מבקר כאן הנסיך מוחמד בן סלמן, יורש העצר הסעודי, אתמול הוא הגיע לבית הלבן ונפגש עם הנשיא טראמפ, אבל צפויים לו עוד הרבה מאוד מפגשים בלא מעט ערים כאן בארצות הברית, כי הוא הולך לשעות כאן משהו כמו שבועיים, ובין היתר טראמפ והנסיך דיברו גם על עסקת הגרעין עם איראן. אנחנו יודעים שעוד לפני הגעתו הנסיך העניק ראיון לרשת CBS בתוכנית 60 Minutes, ובה הוא אמר, התבטאות שבאמת עשתה כאן לא מעט גלים, שבמידה ואיראן תשיג נשק גרעיני, גם סעודיה תתחמש בנשק גרעיני ממש באותה הדקה. אז זה כאמור כשברקע הדדליין של חודש מאי שהנשיא טראמפ הציב לתקן את עסקת הגרעין, או שארצות הברית תפרוש ממנה, ואז אנחנו יכולים לראות אולי מרוץ חימוש גרעיני מתרחש במזרח התיכון, כשגם סעודיה מעורבת בו. כן, תודה לך, טל היינריך. פרופסור עוזי רבי, באמת יש שקט בעולם הערבי, שקט שהתחיל אז והמשיך עד עכשיו, גם מדמשק. יש פה בעצם באמת שקט, אולי קצת תמוע, כי אני הייתי מצפה מאלג'זירה ומשארק אל-אוסט, שזה עיתונים סעודיים, להעלות את זה ולדון בזה, אבל אני חושב שאנחנו נראה פה את הפולו-אפ אחרי התקשורת הבינלאומית, כמו שזה תמיד קורה. אנחנו נראה בימים הקרובים בעצם את התקשורת הערבית מתייחס לזה, אבל אם יורשה לי, מה שאנחנו ראינו כאן, ראינו את מוחמד בן סלמן, האמריקאים קוראים לו MBS, מגיע לכאן, בואו נזכור, אנחנו במזרח תיכון שונה לחלוטין, ולכן כשאת שואלת אותי על האפקטים של הפרסום, ברור שזה הולך חזק מאוד עם שלושה אירועים שיש לנו פה בקלנדר. האחד זה הנושא של מוחמד בן סלמן בארצות הברית, ושמענו מה הוא אומר, ברור לחלוטין, אנחנו לא נוכל להרשות לעצמנו איראן גרעינית. למה? כי הסעודים יודעים, איראן גרעינית זה לא פחות מסוף או קיצה של הממלכה הסעודית, כן. וזה דבר חשוב. הדבר השני זה החלטת טראמפ לגבי עסקת הגרעין. אני מזכיר לך שאירופה כולה עושה מאמצים נדירים להניע את טראמפ מהכוונה שלו, והדבר השלישי שהוא באמת חשוב מבחינתנו, זה לראות איך כל זה מתגלגל לקרוסלה המזרח תיכונית, גם הסעודים וגם המצרים, יחד עם טראמפ, לוחצים על פלסטינים בעצם להגיע לעמק שווה, כן. כי ברור שמבחינתם האויב זה איראן, ולכן
שלא לשמה, בא לשמה, כל הפרסום הזה מתכנס למזרח תיכון אחר, וצריך לבדוק את האפקטים שלו בהקשר הזה. כן, מזרח תיכון ששינה את פניו.